וואי, איזה מקום. אונייה. וואי, וואי, וואי. מהמם, מהמם. היא פשוט. הנה הגלגל. דודו, דודו, מה זה הגלגל הזה? דודו, הגלגל, הגלגל. איזה גלגל. מה אומר הגלגל? תסתכל על הגלגל. זה לונה פארק. לונה פארק, ומה זה הפרח הזה, הבניין הפרח? מה זה אומר הבניין? What is that? וואו, איזה ים, איזה חוף ים. זה שופינג סנטר. וואי, איזה ים, איזה חוף ים. איזה אוניות שם, מפליגות, וואי. אפשר להשתגע, מה זה יפה. יפהפייה. יפהפייה, אזרבייג'אן. מהממת. מצדיעה לחדשנות שלה, לטכנולוגיה החדשה. המון כסף של נפט ומפתחים טכנולוגיה, הנפט יישאר להם עד 2050, וב-2050 הם כבר רוצים לעבוד בחקלאות ובהייטק, כי לא יישאר לו להם נפט. עד אז הם בנו את העיר, ממש עשו כמו אירופה, כמו פריז, משקיעים ומשקיעים. אני מצדיעה לנשיא אליאב, קוראים לו שהוא אוהב את היהודים, והוא בנה בית ספר על שמו אליאב ליהודים, הוא אוהב ו...